בן סערה ואולם יצאו למשחק חוץ נגד טלקום בון, קבוצת אמצע טבלה בבונדסליגה, שהם יודעים שתיאורטית ניצחון כאן יכול לעלות אותם לפחות זמנית למקום הראשון בבונדסליגה. בן פתח את המשחק הזה על הספסל כמו שאתם יכולים לראות כאן, אבל זה לא שינה יותר מדי, כי כבר דקה ו-42 שניות בתוך המשחק, אחרי שני עיבודי כדור של ויידמן ופתיחה לא טובה של אולם למשחק הזה, פלוס עבירה שלו במעבר, הצעיקו את בן בתור החילוף הראשון המהיר של אולם. כבר בהתקפה הראשונה מהרגע שהוא נכנס, הוא חוטף כאן כדור בחלק ההגנתי ומסיים אותו בצד השני עם דנק שנותן לו שתי נקודות ראשונות במשחק. מיד לאחר הדנק הזה לוחץ את פלמינג ג'וניור, שחקן שהיה אנדרפטד בדראפט 2022, מצליח לסחוט ממנו את העבירה, וזה לא פעם אחרונה שהם יפגשו במשחק הזה. פלמינג לא יותר מדי אהב את העניין הזה, וגם בן לא התרגש מזה יותר מדי. אם כבר, דווקא בן התנהג פה בתור השחקן הבוגר והוציא אותו מתוך השיווי משקל שלו. ממש כמה שניות לאחר מכן הוא קיבל את בן בחלק ההגנתי וניסה להוכיח ככל הנראה משהו, אבל במקרה הזה לא הצליח לייצר זריקה. בן עם הגנה טובה לא נותן לו את המבט לסל, ומה שהסתיים בסופו של דבר בשלשה קשה שיצא החוצה. ודקה לאחר מכן, אחרי עוד שלשה קשה, בן מוריד את הריבאון הראשון שלו במשחק, מוביל את הכדור לצד השני, שחק את הפיק אנד רול עם סנטוס ונותן לו כדור על הרצפה. הכדור הזה הולך לאיבוד, אבל האיבוד הזה נרשם על שמו של סנטוס, ברח לו מהידיים. מהצד השני, שוב פלמינג ג'וניור ניסה להוכיח על בן, שוב בן עם הגנה טובה מכריח אותו לזריקה קשה מאוד בחלק ההגנתי. ואגב, זה שחקן שנכנס למשחק הזה עם אחוזים נהדרים מכל הטווחים, מעל 50% ל-2 ול-3, במשחק הזה הוא היה עם 5 מ-18. בהתקפה לאחר מכן, בן עושה כאן עבירת תוקף על הסנטר שעושה עליו את הבליץ בלחץ על כל המגרש. אפשר לראות שעם יד ימין הוא תופס לו כאן את המכנס, שריקה נכונה של השופטים, למרות שלרוב הם מפספסים את הדברים האלה, וזה בדרך כלל דברים שהם פחות רואים או פחות שורקים עליהם. אז זה נרשם לו בתור העיבוד הראשון, ובהתקפה לאחר מכן הוא משחק את הפיק אנד רול ומוצא בתוך הצבע את סנטוס, שלוקח זריקה קשה יותר ממה שהוא היה צריך ככל הנראה, ומחטיא אותה. בחלק ההגנתי הוא יורד טוב וכמעט מצליח לחטוף כדור, אבל הכדור בסופו של דבר נשאר של טלקום. דקה עוברת, ובן נותן כאן כדור לקראת סוף שעון בהתקפה תקועה לקארים יאלו, לוקח זריקה שהולכת החוצה. בדקות האלה, כמו שאתם רואים, ההתקפה של אולם לא עבדה כל כך טוב, ובהמשך בן לוקח כאן ריבאונד התקפה טוב ונותן עוד פוזיישן לאולם, אבל עדיין הם כמעט ולא הצליחו לייצר נקודות. 2:40 לסיום הרבע הראשון, בן לוקח את השחקן שלו כאן ימינה ומסיים יפה מאוד בטבעת עם יד שמאל, מגיע ל-4 נקודות אחרי דקות שבהם אולם הייתה תקועה. היכולת שלו לייצר לעצמו מהכדרור, לייצר את השינויי כיוון האלו ולהשאיר את ההגנה הקפואה, פשוט כיפי לצפייה. אבל עדיין אולם התקשתה בהתקפה עם המון עיבודי כדור, וזה בא לידי ביטוי בנקודות מתפרצת שהיא ספגה מהצד השני. לקראת סוף הרבע, בן עם עיבוד כדור שגם מסתיים בשתי נקודות מתחת לסל. בסיום הרבע הראשון, 23-11 לזכותה של טלקום בון. מהלך הראשון בתחילת הרבע השני, אחרי מהלך כדורסל יפה, הכדור מגיע לבן לשלשת קאץ' אנד שוט מהטופ אוף דה קי. הכדור הזה נכנס דרך הקרש אחרי אסיסט של ארקנוף, הוא מגיע ל-7 נקודות. לפעמים צריך גם קצת מזל בכדורסל. השלשה הזאת גם יצרה איזשהו מומנטום קטן אצל אולם, ששניות לאחר מכן חטפה כדור ואיזיה רובי סוחט כאן עבירה והולך לשתי זריקות עונשין. דקה לאחר מכן, בן מקבל כדור בצד הרחוק לשלשה פנויה נוספת לקאץ' אנד שוט. הכדור הזה הפעם הולך חזק והחוצה, והוא יורד לספסל, חוזר 3:51 סיום המחצית שאולם ביתרון נקודה. שתי התקפות לאחר מכן, הוא מוצא את איזיה רובי בצד הרחוק לשלשה מהפינה שנכנסת פנימה ונותנת לו את האסיסט הראשון במשחק. בהתקפה נוספת לאחר מכן, הוא מוצא את יאלו הפעם בפינה השנייה, הפינה שבה הוא נמצא, לשלשה שהופכת להיות האסיסט השני שלו ומעלה את אולם כבר ליתרון 5, מה שהוביל לטיימאוט מהיר של טלקום בון שיצא ממנו והצליחה לייצר שלשה שהוריד את ההפרש חזרה ל-2. ועוד התקפה עוברת, והוא משחק את הפיק אנד רול עם סנטוס ומוצא אותו טוב בצבע, אבל סנטוס מוריד את הכדור למטה, ועד שהוא מנסה לעלות כבר יש שני שחקנים סביבו והוא לא מצליח לייצר את הזריקה. ובהתקפה האחרונה של המחצית, בן כמעט מאבד כאן את הכדור, לא נשאר הרבה זמן על השעון, חודר לכיוון הסל ולוקח זריקה בצבע שהולכת החוצה. מסיים את המחצית עם 7 נקודות שאול מובילה 2:42. עושים לרבע השלישי, שאותו בן פתח בחמישייה, לא לפני שאני אזכיר לכם לפרגן בלייק ולהירשם לערוץ. ובר בהתקפה הראשונה, בן משחק את הפיק אנד רול ומוצא שוב את סנטוס מתחת לסל. הפעם סנטוס מסיים את הנקודות. באופן מוזר מאוד בדף הסטטיסטיקה, האסיסט הזה לא נרשם לזכותו של בן, אלא לזכותו של יאלו. לא יודע איך התבלבלו כאן, אבל התבלבלו. חלק ההגנתי, בן שומר כאן השחקן 2 מטר שנקרא אנג'לו אלגרי, שמחתיק כאן את הזריקה, אבל מצליח לקחת על בן את הריבאונד. ועוד באותה התקפה, בן מוריד את הריבאונד השלישי שלו אחרי בלטה שנזרקת כאן לכיוון הסל על ידי פלמינג, ומאבד כדור נוסף שהופך לשתי נקודות של טלקום בון שמחזירות אותן ליתרון. עוברים עוד התקפה קדימה, בן הפעם בפינה, ושימו לב, בטלקום בון שומרת אזורית. כאן בן מקבל את הכדור בפינה שהשומר שלו סוגר לו לגמרי צד שמאל. עכשיו, הרבה פעמים, בגלל שהתנועה שלו היא כל כך קיצונית שמאלה כשהוא לוקח את הכדור שמאל, זאת אומרת הזווית עצמה היא כל כך קיצונית, בשביל לסגור אותה השחקנים הולכים כל כך על יד שמאל שלו, שזה משאיר לו את החדירה ישר לכיוון הסל. במקרה הזה הוא חודר ישר ומסיים 2 נקודות בטבעת, ממשיך את המשחק האפקטיבי שלו ומגיע כאן כבר ל-9 נקודות. התקפה נוספת עוברת, ושימו לב לאנד וואן הזה של יאלו, תראו איזה סל, אני חייב להראות אותו רק בגלל הביצוע המשוגע הזה, תראו לאן הכדור עולה, סוויש. 4 דקות בתוך הרבע, אחרי התקפה תקועה של אולם, בן מקבל פה את הגבוה של טלקום ב-1-1, יצר לעצמו את הזריקה מחצי מרחק, אחרי קרוס אובר, מ
משמאל לימין, עצירה על המקום והג'אמפר הנהדר שכולנו יודעים שיש לו. דפה נוספת עוברת, בן חודר שמאלה, מושך שני שחקני הגנה ונותן את האקסטרה פס לאיזיה רובי שאיכשהו מצליח להחתים מקרוב לגמרי את הטבעת. ועוד התקפה עוברת, הפעם איזיה רובי מקבל את הכדור מבן, משמיט אותו החוצה והכדור הזה הולך לאיבוד. קופצים 45 שניות קדימה, אחרי איבוד כדור של טלקום בון, תראו ערנות טובה של בן ששם לב שהם לא יורדים טוב להגנה, ועם כדור ארוך על מגרש שלם משיג את האסיסט השלישי שלו במשחק. החלק ההגנתי הוא חוטף כאן כדור שנרשם על איזיה רובי, דרך מאוד מוזרה איך שסופרים שם את הדברים בליגה הגרמנית, חייב להגיד. התקפה לאחר מכן, אחרי החטאת שלושה מהפינה, בן רץ לריבאון ההתקפה ועם טיפ קטן הגיע כבר ל-13 נקודות וארבעה ריבאונדים, מעלה את אולם כבר ליתרון 8. מכאן קופצים דקה קדימה, בן שוב מקבל את הגבוה של טלקום בבידוד, שימו לב שהוא כל כך מפחד וחושש מהיד השמאלית שלו שהוא סוגר לו אותה כמו שאמרתי לפני כן ומשאיר לו את האמצע פתוח, זאת אומרת תחדור ממש ישר, זה אפילו לא ליד ימין שלו. בן מנצל את זה, לוקח אותו ימינה ומסיים יפה מאוד על רגל אחת עם הקרש ומגיע ל-15 נקודות מאוד אפקטיביות במשחק. השלב הזה ב-7-9 מהשדה, ביטחון סי במשחק, תענוג לראות את זה בקבוצה שנכון להיום הובילה את הבונדסליגה הגרמנית. 15 נקודות, 4 ריבאונדים, 3 אסיסטים שמעלים את אולם כבר ליתרון דו ספרתי, ומכאן עד לסיום הרבע בן לא היה מעורב ביותר מדי מהלכים חוץ ממהלך אחד שהיה לו כדור ריבאונד שכבר היה לו בתוך הידיים אבל הכדור הולך לו לאיבוד, זה לא נרשם בתור איבוד כדור. 51 שניות לסיום הרבע השלישי הוא ירד לספסל עד לסיום הרבע וחזר 2:35 לסיום המשחק, שהיתרון כבר יתרון משמעותי של אולם, רק צריך לא לחרב אותו. ובסוף שעון כאן בהתקפה לאחר מכן הוא נחסם, זה הזריקה האחרונה שלו במשחק, והתקפה לאחר מכן הוא מוצא את ג'זופ לשלשה שהופכת להיות האסיסט הרביעי שלו. 15 נקודות, 4 ריבאונדים, 4 אסיסטים וגם 4 איבודי כדור, כל זה ב-7-10 מהשדה במשחק אפקטיבי שלו אם מסתכלים על זה ב-all around. וגם בסוף סטופ הגנתי יפה למרות שהיה 20 הפרש, אולם מנצחת ועולה למקום הראשון בבונדס ליגה נכון לרגע זה. בן ממשיך להיות השחקן המוביל שלה, אנחנו נמשיך לעקוב עד לדראפט NBA הקרוב. תודה רבה שצפיתם חברים, אל תשכחו לפרגן בלייק ולהירשם לערוץ. עם ישראל חי, יאללה ביי.